עד עכשיו למדנו איך המן ועל הגזרה שעולה לגדולה ומה הוא גוזר על כל היהודים. ומה הוא גוזר על כל היהודים, ואחרי זה עכשיו אנחנו נלמד את התגובה של היהודים לצורך העניין. בואו אני משתף אתכם בעמוד פרק ד' במגילת אסתר. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. הוא גם מקבל את ההודעה הזו בשושן. ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה. הוא לא משאיר את זה בתוך הבית, הוא יוצא החוצה, הוא איש ציבור, הוא רוצה לזעזע את הקהל ואת הציבור. וכל היהודים מכירים אותו, ורואים אותו במצב הזה, אז הם מבינים שהם צריכים להזדעזע. ויבוא עד לפני שער המלך. הוא לא יכול לבוא אל תוך שער המלך, לא יכול להיכנס לבניין רסמי בלבוש שק. וכן בכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים, צום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים, המצב הרוח על הפנים, האנשים בוכים, האנשים צמים, האנשים לא יודעים מה לעשות. מה קורה בארמון עצמו? בארמון עצמו, ההודעות שנשלחות לאנשים לא מגיעות לארמון של המלכה. ותבואנה נערות אסתר וסריסיה, ויגידו לה, מה הם אומרים? זה סיפור על מרדכי, תשמעי, הבן אדם הזה יצא מדעתו. ותתחלחל המלכה מאוד. ותשלח בגדים להלביש את מרדכי. שימו לב לקטע של בגדים. היא שולחת בגדים להלביש את מרדכי. כאילו למרדכי לא היו בגדים בבית. הוא לבש שק בגלל המצב. ולהסיר שקו מעליו. ולא קיבל, מרדכי לא הסכים. אז מה היא עושה? קוראת אסתר להתח מסריסי המלך. שימו לב, פה לא כתוב אם היא שלחה את הבגדים, עם אחד העבדים, והוא דחה אותו. ותקרא אסתר להתח מסריסי המלך. התח, על פי המסורת, זה דניאל. ולמה נקרא שמו התח? שכל דברי מלכות נחתכים על פיו. הוא היה יועץ המלך, הוא היה אדם חכם מאוד. והוא יועץ המלך כבר היה מאוד מבוגר, והצמידו אותו לאסתר כדי שהוא יהיה אצלה. כל דמות רצינות צריכה יועץ. אשר ותצווהו על מרדכי, היא שולחת את האדם החשוב הזה, דניאל, לדעת מה זה ועל מה זה. אז ויצא התח למרדכי לרחוב העיר, ויגיד לו מרדכי את כל אשר קראו, את פרשת הכסף, ואת פת שגן כתב הדעת, את הכתב שבו מותר לכולם להרוג את היהודים, להשמידם, נתן לו להראות את אסתר, ולהגיד לה, ולצוות עליה. תקשיבו טוב לביטוי. ולהגיד לה, ולצוות עליה. יש הבדל בין להגיד לבין לצוות. מרדכי ממנה בן אדם לצוות על אסתר, כנראה שהאדם הזה הוא איש מיוחד ומורם מעם. לכן חז"ל אומרים שזה דניאל. לא יכול להיות אחרת. ומה הציווי שמצווים על המלכה? תראו את האבסורד. לבוא אל המלך, להתחנן לו ולבקש מלפניו על המה. אז היא כבר צריכה להסגיר את העם שלה. ויבוא התח ויגד לאסתר דברי מרדכי. מה אסתר עונה? ותאמר אסתר להתח, ותצווהו אל מרדכי. היא מחזירה פקודה למרדכי בצו. כל עבדי המלך. והמדינות המלך יודעים. אני לא יכולה להתחמק, כולם יודעים. שכל מי שיבוא אל המלך לחצר הפנימית, אשר לא יקרא, אחת דתו להמית. זה היה חלק מהעניין, א', לבודד את המלך, להבדיל אותו מהעם, להפוך אותו למורם מהעם, ודבר שני,
לגרום למצב שאנשים לא יעזו לנסות להגיע למקומות שאסור להם להגיע. לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה. ואז מה הוא יזכה אם יושיט לו את שרביט הזהב? הוא יזכה לחיות. אז מה, אני לא מספיק שיתנו לי את החיים, אני יודע, לבוא אליו בדרישות, אבל אני לא נקראתי לבוא אל המלך הזה 30 יום. אני יודע מה עובר עליו, אני יודע עם מי הוא מתעסק באותם 30 יום. אני יודעת עם מי הוא מתעסק. שימו לב, מה קורה? ויגידו למרדכי את דברי אסתר. שימו לב שיש פה משהו, חבר'ה, שנייה. תשימו לב שיש פה משהו מאוד מיוחד. תשימו לב שיש כאן משהו מאוד מיוחד. מה כתוב מקודם? ותאמר אסתר להטח, ותצווהו אל מרדכי. ומי אומר את זה? ויגידו למרדכי. מה זה ויגידו? אתה היה חייב להגיד את זה. מדהים. הוא לא מקבל את הציווי של אסתר. אומרת הגמרא, אין משיבים על הכלכלה. מרדכי הוא בעל הסמכות הרוחנית. הוא זה שיכול לצוות אל אסתר. אסתר לא יכולה להתחמק. ואז, אנחנו לא יודעים מי נתן את התשובה למרדכי, אבל לא דניאל. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר. אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, אם תלגי רק לעצמך, אנחנו ננצל, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. הקדוש ברוך הוא ידאג לנו, אבל את ובית אביך תאבדו. למה בית אביך? כי בעצם כל הצרות שלנו מתחילות מזה ששאול משאיר את הגג ולא משמיד את המלאקי לגמרי. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות, אולי לתקן את מה שהסבא של הסבא של סבא שלך, להשלים את המלאכה שלו. אבל פה הדברים נאמרים בצורה מאוד מאוד חדה, בלי לצרות. קצר נטו, לא תמיד עם ציוויים, ועם צעקות אנחנו מצליחים להשיג בחיים. אם אנחנו מדברים בצורה חדה והחלטית בלי ציווי, אנחנו גם משיגים דברים. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, אוקיי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי. ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום. וואו, זה מאוד קשה לו לשתות 3 ימים, גם לילה וגם יום ברציפות. אבל שימו לב על 3 ימים האלה. אמרנו מקודם, אני הדגשתי לכם בשיעור אתמול, שהתאריך שבו יוצא הפסק של המן, הציווי של המן, פצ'גן כתב הדת, להשמיד את היהודים, זה י"ג בניסן. אז אם הם מצווים 3 ימים, הם מצווים י"ג, י"ד וט"ו. והם באותה שנה לא עושים את ליל הסדר. אין חג פסח. אנחנו לא יכולים לחגוג את חג החירות כשאנחנו משועבדים שרוצים להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מדהים. אז חג הפסח הפך לחג חג חירות. אז במקרה הזה הוא הפך לאבל. ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. שימו לב פה, הוא מקבל את הציווי שלה. אז בואו נראה. דניאל לא הסכים לקבל את הציווי של אסתר, אבל כשהיא מדברת לעניין, היא באה עם בקשות שהן לעניין, והיא אומרת, ואני אבוא אל המלך אשר לא כדת, ואני אבוא אל המלך אשר לא כדת, אני אבוא אפילו בניגוד לחוק. וכאשר עבדתי, אני מוכנה למות על זה. אז פה מרדכי מוכן לבצע את כל מה שהיא אומרת. אנחנו נעבור לפרק הבא, ונראה עוד 2 קטעים. ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות. מה היא לבשה בדיוק? הפשט שהיא לבשה בגדי מלכות. אבל הבגדים נעלמו מפה. האם בכוונה? האם זה לא קשור למאבק הבגדים עם מרדכי? אז אסתר לובשת מלכות, אבל בפנימיות של
בפרשנות, בכוונה השמיטו את המילה בגדים, אלא התלבשה מלכות ממש. ספירת המלכות היא לבשה רוח הקודש. לא ניכנס לזה. ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך. והיא עומדת, היא לא נכנסת פנימה. היא מחכה בנימוס. והמלך יושב על כיסא מלכותו, נוכח הפתח. ואז הוא רואה את אסתר המלכה עומדת בחצר. נשאה חן בעיניו ונזכר שיש לו פתאום אישה מקסימה. וישת המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו. ותקרא לאסתר ותיגע בראש השרביט. זה כאילו נימוס, קדה, השתחווה אליו. ויאמר לה המלך, מה בקשתך עד חצי המלכות וינתן לך? קודם כל הוא קורא לה מלך אסתר המלכה. הוא מדגיש את מעלתה ושהדין שלה הוא שונה מהאחרים. מה בקשתך עד חצי המלכות? הרבה מדרשים נאמרו על המילה חצי מלכות. מה הקטע של חצי המלכות? אבל אסתר ידעה, לא ניגשים אל המלך ישר. היא אומרת לי ישר, בוא. טוב אסתר, אם המלך טוב, יבוא המלך ואמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. שימו לב, זה החג הראשון של פסח. היא אחרי צום של 3 ימים. היא אומרת, למה לא? שיבוא המלך למשתה אשר עשיתי לו. בוא למשתה, לא ככה. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות באסתר. והמלך והמן באים למשתה. שימו לב, היא מבינה את ההלך רוח, ואיך הדברים מתבצעים, ואיך הדברים נחתכים, באווירה של ידידות וכן הלאה. ויאמר המלך לאסתר משתה יין, מה שאלתך יינתן לך? ומה בקשתך את חצי המלכות ותיעש? היא גם פה מתחמקת ומזמינה אותו למחרת לעוד משתה, ואז היא מבטיחה לו, ומחר אעשה כדבר המלך ואני אגיד לך את בקשתי ואת שאלתי. מה שקשה למלך, והמלך לא מבין את העניין. אסתר המלכה היא אשתי, היא רעייתי. מילא הזמינה את המלך והמן ביום הראשון, אז הוא חשב שיש לו בקשה מהמלך, והמן יצטרך לבצע. אבל כשהיא מתחילה לעשות משתה עם המן, ועוד משתה עם המן, מה הקטע של המשולש הזה? מה המן נכנס לי פה בעניינים? זו אשתי, זה לא, להמן אין פה שום חלק. מה שאני מבטיח להמן, אני מבטיח. מה שאני מבטיח לאסתר, זו הבטחה האישית שלי ביניהם. בעל לאשתו, בין מלך למלכה. מה את מכניסה עכשיו מישהו אחר? ועל השאלה הזו יש 9 תשובות בגמרא. הרעיון המרכזי, קנאתו במלך, קנאתו בשרים. היא עשתה 2 צדדים. המלך מתעצבן ומקנא בהמן, מה אתה נדחף לרגע אינטימי ביני לבין המלכה. והשרים באים ואומרים, רגע, אם זה רגע אינטימי, זה בסדר גמור, אז המלך והמלכה. ואם זה רגע שבו צריכים לקבל החלטות אופרטיביות, והממשלה צריכה לקבל איזושהי החלטה, אז למה המן נכנס לבד? למה אנחנו לא נכנסים גם כן למשתה? למה רק הוא במשתה? קנאתו במלך, קנאתו בשרים. למה היא עשתה את כל הדברים האלו? אנחנו נראה בפירוט יותר גדול בעזרת השם, מחר, בשיעור הבא, איך היא מעלה את המן כדי שמשם הוא ייפול בבת אחת. אז אנחנו נראה את הסיפור הזה, את המשך הסיפור מחר, ואנחנו נתחיל מחר את פרק A, בעצם כאן מתחילה מפלת המן. עד כאן זה הפסגה של המן. הוא מוזמן גם היום היה במשתה, וגם למחר הוא מוזמן למשתה. הוא הולך כמו טווס נפוח, אבל הוא לא מבין שהוא עומד לפני המלכודת.